פרק י"ג באיוב ממשיך את הטענה מהפרק הקודם, ואולי חוזר בפסוק הראשון את הטענה בכללה, אם כל ראתה עיני שמעה אוזני וטבל לה. את הכל אני יודע. את כל מה שקראתי בפרק הקודם, את כל מה שאמרתי בפרק הקודם. אני יודע שאלוקים גדול. אני יודע שהוא הטעה אתכם. אני יודע שאני לא עומד לבד בטענה שלי מול אלוקים. והטענה שלי היא טענה צודקת. אתם טופלי שקר, רופאי ליל כולכם, הלוואי שתהיו בשקט. מי יתן החרש את החרישון ותהי לכם לחוכמה. זאת תהיה החוכמה הגדולה שלכם. שמעו נא תוכחתי ורעבות שפתי. הקשיבו, אם עד עכשיו באו הרעים וטענו נגד איוב, והם רצו להוכיח אותו, אמנם בעדינוב, אתם אמרו... אין איסורים בלי עוון, אתה בוודאי חטאת, ולא יכול להיות, ואם מגיעים אליך איסורים, אתה בוודאי לא בסדר. אז בעצם איוב אומר להם, אני רוצה להוכיח אתכם. אני רוצה לומר לכם, תהיו בשקט. אם באמת החוכמה תתגלה בצורה הרבה יותר טובה. הוכיח יוכיח אתכם, אם בסתר פנים תישאון. מה בעצם הטענה שלו? הטענה של איוב נגד הרעים? הוא בעצם אומר להם, אלוקים שונא שקר. הקדוש ברוך הוא, הוא לא לפניו חנף יבוא. תקשיבו, תקשיבו טוב את מילתי ואחוותי באוזניכם. אני יודע שאני צודק. אם אנחנו נעשה משפט, אני יוצא צודק פה. ואתם שאתם מנסים כל הזמן לצאת נגדי או לומר לי כמה אני טועה וכמה האיסורים מוצדקים, אני יודע שזה לא נכון והקדוש ברוך הוא לא אוהב. את הטענות שלכם, ולא אוהב את האמירה, אני צודק. הנה, אנחנו נעשה משפט, רק שאני דורש משהו, אני דורש שתיים, אל תעשי מי. אז מפניך לא אסתר, הוא פונה אל הקדוש ברוך הוא. אם אני פונה אליך במשפט, זה רק בתנאי שאתה כפך מעלי הרחק. אני רק, אם אתה תפסיק לייעשה אותי, אז אני אוכל לדבר איתך, לטעון. מולך אתך ח... אל תבעתני, וקרא ואנוכי הענהו, אדבר ואשיבני. אז so, אני אוכל לדון איתך במשפט הוגן, רק אם האיסורים לא ימשיכו להשפיע עליי. אבל כאן הוא מוסיף עוד משהו, ובזה פנייה ישירה להשם. הוא אומר, כמה לי עוונות וחטאות, פשעי וחטאתי, הודיעני, למה פניך תסתיר ותחשיבני לאויב לך? זאת אומרת, אתה מחשיב אותי כמו אויב, בזה שאתה מייסר אותי, זה שאתה נותן לי דברים, העלני דף תערוץ ואת קש יבש תרדוף, ואת, מה, מה, מה פתאום אתה רודף אותי כי תכתוב עליי מרורות ותורישי עוונות נעוריי. והרי אני בסך הכל בן אדם, אז יש פה בקשה של איוב, תעזוב אותי, באמת, אני לא מזיק לך. תנסה ואנחנו נוכל לדבר בצורה פשוטה.